כשאומרים לכם כימיה, מה עובר לכם בראש? כמה מבחינות עם חומרים ירוקים וכחולים? כמה פיצוצים נחמדים? אז טעיתם, זה לא מה שיש בשיעור כימיה, אלא זה. טוב, יאללה, שם מוסקה את מטה. טענה, טענה ננה, טענה ננה, טענה ננה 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 ננה. אבא, די לעשות שטויות. די, סליחה. הקטע האחרון שראיתם, ניקח מספר של חנוכה ושיעורי כימיה. נכון מגניב? תהיתם איפה המנחה הקודם, נכון? המנחה הקודם שלנו היה השמה שלנו בחנוכיה הכימית. איימן בטלוויזיה! ועכשיו לענייננו. כמו שאתם יודעים, יש כימיה גם בדברים הקטנים של חיינו. וכמו... טוב, למה לחפור? בואו אני אראה לכם. Five medicines. אוי, חזרתם. לא שמתי לב, אני נורא מצטער. שלום לכם. אז, עד עכשיו עברנו על מה זה בעצם כימיה במהלך היום יום. אבל אני אומר לכם, יש עוד. אני מתכבד להזמין דוקטור יואב שמיר, המומחה שלנו למתכות. יואב, אתה מתכבד לשבת. שלום לכם, שמעתם פעם על מתכות אלקליות? אם כן, אתם בטח חושבים שזה מאוד משעמם. טעות. קבלו. נטרן. קבלו את המתכת הבאה. אשלגן. With water. נכון מגניב? קבלו את זה. רובידיום. לא! ועכשיו, המתכת החזקה מכולם. פרנציון. אקולי!
לא באמת היה פרנציום, זה היה אורניום. פרנציום הוא חזק פי 10 מזה. אז אחרי כל מה שעברנו, אחרי כל מה שראיתם, רוצים לדעת איך? תגבירו כימיה.